שלום לכולן ולכולם, אנחנו נעשה פה טיוטוריאל קצר על טכניקות בעיבוד ג'אז ווקאלי. נתחיל בהצגת השיר שאיתו אנחנו נשתעשע קצת לצורך העניין, שזה פוגי דיי. אנחנו ניקח רק 8 תיבות. בוא נשמע את הביצוע של טוני בנט בסולם הנכון וב... בדיוק במתחם של 8 תיבות שאנחנו מדברים עליהן. בבקשה. A foggy day in London town. Had me low, had me down. אוקיי, סליחה להפסקה הקצרה שקרתה שם. בכל מקרה, בואו נסתכל ונראה כמה גישות ודברים שחשוב לנו לבסס. קודם כל, presenting the melody, unison, soprano and arc. מה זה אומר? זה בעצם אומר שבמקהלה, בפורמט שאנחנו נגיד לכתוב, שזה SATB, soprano, alt, tenor, bass, אנחנו יכולים להציג, נאמר, רק את הבנות, שזה soprano, ואלט, וזה מופיע לנו כאן במין סוג של condensed score של פסנתר. ברור שזה מעין מובן מאליו, אבל אנחנו צריכים לקחת בחשבון שזה הדבר שכמו שאני כך מסביר שהוא קריטי לחלוטין במחשבה ובעניין שלקחת את זה בחשבון. כמו שאנחנו רואים, המנגינה מטופלת מעט וגם מבחינה ריתמית, קצת הרזנו אותה, קצת הוספנו אליה סינקופות בשביל שיהיה קצת, שיהיה ספיריט של ג'אז. המיצג הבא זה להראות גרופ יוניסון, אוקיי? שזה אומר שיש לנו גם בנים וגם בנות ששרים את הדבר הזה ביוניסון מוחלט, כלומר ביניהם אוקטבות, אבל אוקטב יוניסון. אני מראה לכם את זה בעיקר בגלל הריינג'. נמוך מזה יהיה לא מאוזן לטנור בס, וגבוה מזה יהיה לא מאוזן לסופרן אלט. זה בערך הריינג'. ננסות לכתוב כמה שיותר באמצע. עכשיו, למה בעצם אנחנו צריכים לדבר על יוניסון כשזה דבר כל כך פשוט? בעיקר בגלל שהאפקט של יוניסון הוא נורא חשוב לניקיון ולעניין של כביכול לפקס את האנרגיה, בגלל שאנחנו תכף נראה טכניקות שהן הרבה יותר צפופות ועמוסות. כן, אנחנו צריכים להשתמש, כן, כמו שאין לנו מוזיקה שיכולה לחיות בלי שקט, כן, אנחנו לא יכולים, לא רק בגלל האנטיתזה, אלא בגלל שאנחנו צריכים גם לנשום וגם לחשוב וגם להקל וגם להירגע. אנחנו צריכים לזכור שהשימוש ביוניסון ובאוקטב יוניסון הוא לא פחות מחיוני. אוקיי? אז אנחנו צריכים ממש לרשום את זה בהתחלת המחברת שלנו, כמו שאנחנו עושים כאן. אוקיי, כאן יש לנו דיאלוג, דו-שיח, בין המנגינה לבין איזו תשובה. עכשיו, התשובות, כמו שאנחנו כבר למדנו, יכולות להיות בעיקרון של חיקוי או חיזוי או פשוט הידרשות מכנית, כן, תוך כדי חיקוי וחיזוי למה שנקרא גייטונס. במקרה הזה זה די נוכח שאנחנו משתמשים בגייטונס, שהם למעשה 3 ו-7. אם יש לי נגיד אקורד D-7, רה מינור 7, והגייטונס יהיו פא תרצה ודו 7. אם יהיה לנו נגיד בדוגמה מי מג'ור 7, אז המג'ור 7 יהיה ה-7 והסול דיאז יהיה ה-3. אם יש לנו דו סי סס 4 7, כן, דו סספנד 4 עם 7 דומיננטי, אז אנחנו יודעים שהפה יהיה כביכול הטרצה, למרות זה כבר אתה שלוקחת את מקום הטרצה בתקווה או לא, אנחנו נרצה להיפטר, והספטימה היא סיגמול. אז יש לנו פה, כבר אנחנו רואים, הקוד הראשון F-7, אנחנו רואים 3 ו-1,
A-7, flat 5, D7, flat 9, 2, 5 מינורי של סול, נכון? של G, של שנייה. אנחנו רואים את הסולפה, כן, אנחנו רואים את, את הפתרון הזה, נכון? של 7 ל-3. כאן יש עוד 7 שאפשר עוד פעם, אם כי בדילמה, לתרצה וכן הלאה. זאת אומרת, הפתרון הקלאסי של ספטימה לתרצה הוא מאוד רצוי, זה מאוד מאוד מכניס אותנו למסגרת וכן הלאה. בואו נשמע את זה רגע. עכשיו אפשר לעשות כאלה המון, כלומר אין נכון ולא נכון, יש משהו שמרגיש לכם בסדר ואתם יכולים פשוט בדיוק כמו בקונטרפונקט סוגיים או בכתיבה קוראלית, אנחנו פשוט יכולים להמשיך ולנסות, וזה ניסוי ותהייה, לפעמים זה יוצא נהדר על הרגע הראשון, לפעמים יש לנו פשוט השראה ובא לנו רעיון, לפעמים זה לוקח טיפה יותר עבודה, אבל זה תמיד, תמיד זה כיף. אוקיי, עכשיו, לטכניקה השגורה והאהובה, forward close and double lead, טכניקה שעיקרה לארמן כל צליל באקורד, כל הצלילים הולכים לאותו כיוון, כל בלוק חייב להכיל שני גייטונס, אנחנו יכולים להחליף, אם יש לנו במנגינה 9 ו-1 ו-6 ו-5, אנחנו בעיקר מארמנים צלילים עוברים בשלוש גישות, יש על זה מצגת, על העניין מצגת שלמה כאן ביוטיוב שלי, ומוזמנים, מוזמנות ומוזמנים לעיין ולראות. בכל מקרה ככה זה נשמע, סאונד נורא נורא טיפוסי. פה יש גם דאבל ליד, מנגינה מופיעה גם בסופרן וגם בכל התחתון. אוקיי? עכשיו כאן יש אותו דבר רק עם ווקינג בייס, רק נזכור, כן, שנגיד החבר'ה ששרים למעלה את הבלוקים, איפה גידי אין לונדון טאון, כן, הם שרים פשוט את המנגינה, והם שרים גם ביחד את המנגינה, ויש להם טקסט להתחייב אליו. עכשיו הבחור שמחכה, קונטרבאס או גיטרה באס או טובה, או מה שתרצו, זה בעיקרון קונטרבאס בתור דיפולט, פשוט לא כך השאיר את הטקסט, כן? כי הוא יהיה עסוק בלחכות את הכלי. כלומר, בום בדום בום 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 בום. כל הדברים הקטנים, שחלקם גם לא כתוב פה, גם אם מישהו יודע לגמרי מה הם עושים, הם יודעים או יודעות, כן? יש גם בחורות ששורות בס, כן? לא הרבה, אבל יש כמה. והן או הם יוכלו לשיר בלטור את הליים. בואו נשמע את זה רגע. עכשיו כמובן שזה נחמד כשיש בהרכב מי שהם שיודעים לעשות בום-בוקס או לפחות חיקוי של מצילה, כן, או בכלל, כן, חיקוי כזה של התדר, של ההייט בעיקר. אוקיי, עכשיו לדבר חשוב מאוד, מלודיה באוקטבות מלווה בקאונטר מלודי שמאורמן ב-4-way close. עכשיו כתוב both steps written in treble clef, שזה אומר ששתי החמשות כתובות במפתח סול, כי הן שתיהן סולניות כביכול מבחינת ריינג', והן מדברות ביניהן בצורה כזאת שהן לא מפריעות אלא משתלבות. בואו נראה את זה רגע. אוקיי, בואו נסתכל על זה. Uh-huh.
סליחה שהנגינה של הוידאו נפסקה לרגע, בכל מקרה כי הייתי צריך להזיז את, את הוידאו של, שלי מדבר אתכם. בכל מקרה, מה שאנחנו רואים זה שזה מאוד סולני. הקטע העליון הזה, למעלה, המנגינה היא באוקטבות, אוקיי? אוקטבות שיכולות כאילו להיות מושרות גם על ידי, נגיד, שתי זמות למעלה או כמה זמות למעלה סופרניות. אלטיות יכולות לשיר את הקול השני, כלומר את האוקטבה הזאת. ואז יש לנו ספרד כלשהו, זאת אומרת, זה לא בדיוק ספרד במובן הטכני, תכף נגיע לספרד אמיתי, אבל איזה פיצול של החבר'ה הנותרים, אנחנו נגיד צריכים פה ארבעה קולות, אז אנחנו יכולים לבנות אותם מסופרן על טנור בס מנותרים, כן? גם הבסיסטים יכולים להגיע לרוב המנגינות פה, כי זה לא נורא נורא גבוה. אז זה אפקט יפה. הקטע הזה של לעשות קאונטר מלודי מאורמן ב-4A Close הוא מאוד מאוד מגניב, הוא כמובן בא במקור מווקל ועבר בהדרגה לתזמור, גם של רכבים קטנים וגם של ביג בנד. בהתחלה הוא הפך אצל אלינגטון ואצל פלצ'ר הנדרסון לפיצ'ר של הסקסופונים, ולאט לאט בהדרגה כשעושים הכפלות למיניהן מקבלים אלמנט שקוראים לו קונצרטד, וזה מתוזמר שנים רבות אצל קאונט בייסי ועוד. אוקיי, בוא נסתכל רגע על טכניקה אחרת שגם לה יש מוקדש טיוטוריאל או מצגת, איך שתרצו, פרזנטציה כאן ביוטיוב בשם ספרד. יש לזה המון המון וריאציות, אבל בעיקרון אני מסביר עוד פעם את עיקרי העניין. פה יש לנו מנגינה שמושרת בצורה סינגולרית על ידי זמרת או זמר או כמה זמרות, כן, ביחד, ולעומתן יש מרקם של שטיחים כביכול, פד, כן, ספרד, שזה בעיקרון מבוסס על, על פיזור של חמישה קולות. למטה יש לנו פשוט שורשים, שני התחתונים שזה כביכול 1, 2, 3, 4 ו-5, כן? 5 זה הבאס, 4 ו-3 זה יהיה כביכול טנורים, הם עושים גייטונס, לא נמוך מדי, אוקיי? אנחנו צריכים לקחת את זה למעלה, כלומר זה לא טוב לעשות דברים שהם יותר נמוכים בעיקרון מהקו של נגיד מי מפתח פא, מי פא של המפתח, באזור הזה צריך להיות כאילו הגייטון הנמוך שביניהם, ומעליו צריך להיות הגייטון השני. וכאן למעלה יש לנו משחק של בעיקרון מה שנותר לנו, כן, שזה בעיקרון או סוגים של חמשים קביטות או טנשנים למיניהן. למשל בתיבה השנייה אנחנו רואים שלנו 9 ו-9 במול, ב-9 ל-13, ואחר כך הצליל הזה נוצל בדו 13, אז אנחנו רואים שהצליל כאן הוא שרפ 11, כן, של הדו, אוקיי, פאבי הזה זה, אחרי זה אנחנו רואים שיש לנו על הדי מנוס אין פלט 5-11, סול, וכן הלאה, אוקיי, בואו נשמע את זה רגע. עכשיו, אחד הדברים שכשתסתכלו בטיוטוריאל שקוראים לו ספרד, אני לא נכנס כאן לפירוט כי זה פשוט כבר יש, נמצא כבר, אבל בעיקרון הספרד שאנחנו רואים פה הוא סוליד, הוא מוצק, אבל אנחנו יכולים לעשות אותו יותר פלואידי, שזה אומר שאנחנו יכולים להפיח חיים בקווים. את הבאסטה הזו וגם את הגייטונס אתם יכולים להוביל אליהם בצעד לא יותר, כן, לא לקפוץ לתוכם במיוחד, זה קצת כזה לא יציב, כי אלה עמודי התווך של הבית, כן, בס, שני הגייטונס נותנים לנו בעצם מי אנחנו, איפה אנחנו, מה אנחנו. למעלה יש לנו אפשרות לקשט, אל תפחדו לעלות מעל המנגינה, זה עוטף אותה, אוקיי? זה כמו שתשירו ותנגנו גיטרה או פסנתר, אתם לא חושבים בכלל
אם אתם בפנים או בחוץ או ליד, זה לא מעניין, אוקיי? בעיקרון זה הקוד שעוטף את התמונה. המנגינה אמורה להיות מטופלת בצורה כזאת שהיא חודרת ומגיעה, או בצורה של פשוט להגביר אותה עם קלפון, או שישאירו אותה כמה אנשים או אנשים, כן? זמרים או זמרות, וזהו, זה פחות או יותר הרעיון של ספרד. אז קדימה לעבודה, תנסו לכתוב מרקמים שיהיו בעניין של יוניסון, בעניין של יוניסון, ממש לפי הטופיקס שדובר עליהם כאן, יוניסון קבוצתי. אנחנו יכולים לעשות פורי קלוז, אנחנו יכולים לעשות פורי קלוז עם דאבל ליד, אנחנו יכולים לעשות פורי קלוז עם בייסליין, אפשר לקשת את הבייסליין עם חיקוי של טופים. אוקיי, זה הכל דברים שצריכים להופיע לפרטיטורה, שום דבר לא מקרי, זה לא מאולתר. וכאן בסוף כמובן בספרד או סולידי, כלומר מוצק או פרום. אוקיי, אז זהו להיום, תודה רבה ובהצלחה, כל טוב.